י"ח שבט תשפ"ב להצלחת אצילה בת קדיה ולהבדיל לעילוי נשמת רבקה גאולית בת יוסף פנחס. מתוך אור הרשב"י פרשת שמות אומרת הגמרא בשבת פ"ח עמוד ב' אמר רבי יהושע בן לוי, בשעה שעלה משה למרום אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה לילוד אישה בינינו? מה עושה פה בן אדם? אמר להם לקבל את התורה, הוא בא. אמרו לפניו המלאכים, חמודה גנוזה שגנוזה לך 974 דורות עוד לפני שנברא העולם, אתה מבקש לתנה לבשר ודם? אמר להם הקדוש ברוך הוא, משה, החזר להם תשובה. אמר לפניו משה רבנו ריבונו של עולם, מתיירי אני שמא ישרפוני בהבל שבפיהם, אני מפחד שהם ישרפו אותי למוות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אחוז בכיסא כבודי ואחזר להם תשובה. אמר משה רבנו ריבונו של עולם, תורה שאתה נותן לי מה כתוב בה? אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אמר להם למלאכים, למצרים ירדתם? לפרעה השתעבדתם? לא יהיה לך אלוהים אחרים. בין הגויים אתם שרויים שאתם תעבדו עבודה זרה? זכור את יום השבת לקדשו. אתם עושים מלאכה שאתם צריכים לשבות בשבת? כבד את אביך ואת אמך. אב ואם יש לכם? כתוב לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב. קנאה יש ביניכם? יצר הרע יש ביניכם? וכן הלאה. מיד הודו לו לקדוש ברוך הוא. כל אחד נעשה לו אוהב ומסר לו דבר. שנאמר בתהילים ס"ח, עלית למרום שבית שבי, לקחת מתנות באדם, אף מלאך המוות מסר לו והוא נתן לו את הקטורת כדי לחפר בזמן מגפה בין המתים לחיים. ולכאורה קשה, מה העניין שהקדוש ברוך הוא אמר לו משה רבנו לאחוז בכיסא הכבוד ורק אז להחזיר להם תשובה? ועוד, מה המלאכים לא יודעים מה כתוב בתורה? הם לא מכירים את עשרת הדיברות? ועוד, אנחנו הרי יודעים שבני ישראל לומדים תורה, הרי גם המלאכים נהנים מזה. ואת זה אנחנו לומדים בסוד של יונתן בן עוזיאל, שכל עוף שהיה פורח מעליו היה נשרף. מה פירוש נשרף? ניכנס לעומק. פירוש הוא היה נהפך ממלאך בעולם היצירה לשרף בעולם הבריאה. הוא היה עולה בדרגה. ובסוד של יוקח נע מעט מים ורחצו רגליכם, שאמר אברהם למלאכים, שעל ידי מעט מים, שזה התורה הקדושה, שילמדו ישראל, יהיה רחיצת רגליים למלאכים, שזה ביטול של יניקת החיצונים מהעולמות שהמלאכים נמצאים בהם. ויש מתרצים שכל עיקר עליית משה רבנו למרום הייתה בשביל להוריד את סודות התורה, להוריד את הזוהר הקדוש, תורת הרשב"י, תורת הארי הקדוש ותורת הרשש. וזה מה שכתוב, עלית למרום ושבית שבי, שבי, ראשי תיבות שמעון בר יוחאי, ראשי תיבות יצחק בן שלמה שזה הארי, ושלום בן יצחק שזה הרשש. ובגלל הסודות אמרו המלאכים שזה לא שייך לבני אדם. ענה להם משה, כיוון שהקדוש ברוך הוא הלביש את סודות התורה בפשט התורה במלבושים שלא שייכים לכם בכלל אלא לבשר ודם, לכן גם סודות התורה שייכים לנו. אמר רב ברכיה, הלוחות אורכן שישה טפחים, כביכול היו ביד של מי שאמר והיה עולם, הקדוש ברוך הוא החזיק כאילו שני טפחים, וביד משה הוא מחזיק שני טפחים, ושני טפחים מפרידים ביניהם. וזה מה שכתוב במסכת תענית, כי בעת קבלת הלוחות היו ישראל עושים את העגל, וכיוון שעשו ישראל את אותו מעשה של העגל, ביקש הקדוש ברוך הוא לחטוף את הלוחות מידיו של משה, וגברה ידו של משה, ומשה חטף אותם מהקדוש ברוך הוא. באותה שעה ביקשו מלאכי השרת לפגוע במשה רבנו, עשה בו הקדוש ברוך הוא קלסטר פניו של משה, דומה לקלסטר פניו של אברהם אבינו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם לא מתביישים ממנו? זה לא זה שירדתם ואכלתם בבית שלו? ועכשיו אנחנו נדקדק, מה שעשה הקדוש ברוך הוא קלסטר פניו של משה דומה לקלסטר פניו של אברהם אבינו, וכן במה שהוא אמר להם ואתם לא מתביישים ממנו, זה לא זה שירדתם ואכלתם בתוך הבית שלו? וכי משום שהם אכלו אצלו בבית הם היו חייבים לוותר על התורה? אלא אנחנו עכשיו ניכנס לעומק, מעלת הצדיקים הגדולים שהגשמיות עצמה היא בשבילם עבודת השם, ויש צדיקים במדרגה פחותה מעט שעוסקים בגשמיות של העולם הזה,
על מנת שתהיה להם על ידי זה הכנה לעסוק בתורה ובעבודת השם בכוח המאכל, השתייה או השינה. אז יש צדיקים שיש להם מעלה גבוהה, והגשמיות בכוח המאכל, השתייה או השינה זה על מנת שתהיה להם הכנה לעסוק בתורה. אבל הצדיקים הגדולים, אלה שזוכים להשגות בתורת הסוד, שאוכלים ושותים בכוונות נשגבות ובייחודים שגילו לנו רשב"י ואריזל והרשש, אצלם האכילה והשתייה והשינה עצמה זה ממש עבודת השם כמו תורה ותפילה. ונסביר, יש צדיקים שהאוכל והשתייה והלינה אצלם זה הכנה לתפילה וללימוד התורה הקדושה, ויש צדיקים גבוהים יותר שאצלם גם האכילה והשתייה והלינה זה חלק בדיוק כמו לימוד התורה, הרבה הרבה יותר גבוה. המלאכים הקדושים אומנם עוסקים בעבודת השם במדרגה גבוהה. מכל מקום, מכיוון שאין הם בעולם הגשמי שלנו, הם לא יודעים לעבוד את השם בדרגת הצדיקים הגדולים, כמו שביארנו עכשיו. ויש לשאול למה כפל אברהם אבינו ואמר, ויקחה פת לחם. פת זה הרי לחם. אז הוא אמר, מה? אני אקח לחם לחם וסעדו לבכם. ומדוע לא אמר סעדו לבבכם? הרי לכל אדם יש שני לבבות, יצר הטוב ויצר הרע. ודבר שלישי, אברהם אבינו אומר, כי על כן עברתם על עבדכם, וכי דרך ארץ שהוא יגיד לכם, באתם בכוונה בשביל לאכול אצלי? אלה ידוע מה שכתבו המקובלים, שאם אדם אוכל ולא מברך כראוי, כדי לתקן את הניצוצות המגולגלים באותה אכילה ושתייה, אז אותה הנשמה שמגולגלת באותו מאכל, מזיקה לאותו אחד, וחס ושלום נהפך לאיש אחר רחמנא ליצלן. ולכן המלאכים פחדו שעל ידי האכילה יחטאו. אמר להם אברהם אבינו, ויקחה פת, רצה לומר, אני יוציא את פלונית, שהיא למדיוד למדיוד תף, גימטריה 480, ופת גימטריה 480. ואז הוא הוציא את הפת ונשאר רק לחם, ותישאר טבעת לחם שבגימטריה 3 פעמים הוויה, שם הקודש ברוך הוא, ותהיה אכילתם בקדושה, וסעדו לבכם לב אחד. בעבור שהמלאכים אין להם יצר הרע. ועכשיו מובן מה שאמר להם אברהם אבינו, על כן עברתם על עבדכם. הכוונה היא שבאתם אצלי לתקן את הנשמות המגולגלות באותה אכילה, ועל זה השיבו לו, כן תעשה כאשר דיברת, לתקן את ניצוצות הקדושה שיש באוכל הזה. אם כן, בשביל זה נאכל ונשתה כדי לתקן אותם. ולכן כתבה התורה הקדושה, והוא עומד עליהם תחת העץ ויוכלו. אברהם אבינו עמד על המלאכים בבחינת גדול שעומד מעליהם ללמדם את הכוונות וסודות של האכילה. מה שאמר הקדוש ברוך הוא למלאכים שרצו לשרוף את משה, לא זה שירדתם ואכלתם אצלו בתוך ביתו, היינו שירדתם, נתגלה לכם שאברהם גדול מכם, שכן הוא היה בבחינת והוא עומד עליהם תחת העץ ויוכלו, ולימד לכם סודות התורה וכוונות של האכילה. ואם כן, בוודאי שראוי לתת את התורה למשה, כיוון שהצדיקים יכולים לעבוד את הקדוש ברוך הוא בבחינת עבודה תמה, עבודה שאין אחריה עבודה, היא עבודה מושלמת, מה שלכם אין את היכולת לזה. ובכך נאותו המלאכים לתת את התורה למשה, ונוסף על זה הם גם נתנו לו מתנות. עד כאן להיום, יום טוב ונהדר לכולם, ושבת שלום.